ובכן רבותיי, אנחנו עסקנו בעניין של קביעת התאריך לחתונה. שבוע שעבר סיכמנו את עניין התאריך על סדר ימות השבוע. מיום ראשון עד שבת פלפלנו איזה ימים ראוי לקבוע בהם זמן לחתונה, איזה ימים לא ראוי, מתי אסור לפי ההלכה ביום שבת. פלפלנו בכל הסוגיה של קביעת סדר התאריכים לפי סדר ימות השבוע. עכשיו בעזרת השם נבאר את עניין קביעת התאריכים על פי סדר חודשי השנה. יש תאריכים בחודשים שדיברו בהם בפוסקים ובספרים, תאריכים מסוגלים, טובים לקבוע בהם את הזמן, את התאריך של החתונה. יש תאריכים פחות טובים, זה בתוך ימות החודש עצמם. יש חודשים ש רבים מהפוסקים דנו האם מותר בכלל להתחתן, האם ראוי להתחתן באותם חודשים, על כל החודש בכללותו דנו, פלפלו בהם הפוסקים. נתחיל בסייעתא דשמיא עם חודש אלול. חודש אלול הוא חודש רחמים, חודש הסליחות. אני לדודי ודודי לי, יש התעוררות גדולה של אהבה ורצון מהקדוש ברוך הוא לעם ישראל. לכאורה אין זמן ראוי ומסוגל יותר להתחתן בו כמו חודש אלול, אבל מצינו בפוסקים שהסתייגו מהעניין לשאת אישה בחודש אלול. ולמה? אמרו כיוון שזה זמן שאדם צריך לעשות חשבון נפש, לחזור בתשובה, לשוב אל השם בכל הכוח, אז איך יש לך זמן עכשיו להתחתן? ותינך עכשיו החתן שרוצה להתחתן, כל הציבור שבאים לחתונה, איך הם יכולים להשתתף בחתונה ולרקוד ולשמוח כשהם יודעים שהם עומדים לפני משפט, לפני המלך הגדול והנורא? זה לא כל כך זמן מתאים ומוכשר, ככה חלק מהפוסקים רצו לומר. הגאון הרב השדה חמד, רבנו חזקיהו חיים מדיני, רבה של חברון, וקודם לכן הוא היה רבה של קרים בקווקז, הוא היה שם הרב, ושם הוא ראה מנהג שלהם, הקרים, קרימיצקאים הוא קורא אותם, שם הוא ראה כמה מנהגים שלהם והוא חוקק אותם בספר שלו בשדה חמד. הוא מביא כמה מנהגים מה שהם נהגו שם, והוא מביא שנהגו חלק מאותה העיר, תודה רבה, שלא היו עושים נישואין בכל חודש אלול. ואומר, אבל אני לא ראיתי ולא שמעתי את המנהג כזה, לא לעשות חופה בכל חודש אלול. ומעיד על עצמו הרב שדה חמד שהוא בעצמו מתי התחתן? בחודש אלול, והחופה אומר עשו אותה בירושלים עיר הקודש, והיה שם הרב רבי יצחק פרקחי, וכמעט כל גדולי הדור, רבני גאוני תקיפי דערד ישראל, ואף אחד לא פצה פה ולא צפצף. הוא אומר אם כן מבואר שאין בזה חשש כלל ועיקר, וגם הגאון רבי חיים פלאג'י בשו"ת לב חיים חלק ב' סימן כ"ו, הוא מנה כמה חודשים שלא כל כך מסמנה מילתא להתחתן בהם, אבל את חודש אלול הוא לא מנה. משמע מכאן שאין שום מניעה להתחתן בחודש אלול. וגם משנה מפורשת אומר הרב, ראיה לדבריו, יש במשנה במסכת יומא בדף עין ג' עמוד ב', שם מובא דין של איסור רחיצה ביום כיפור, והמשנה אומרת שלמרות שאסור לרחוץ ביום כיפור פניו, ידיו, רגליו, יש שני אנשים יוצאים מן הכלל שמותר להם לרחוץ את פניהם גם ביום הכיפורים. הראשון זה מלך, שנאמר מלך ביופיו תחזנה עיניך, והשנייה, לא השני, הראשון זה זכר מלך, השנייה זאת הקלה. הקלה כל 30 יום מותר לה לרחוץ את פניה כדי לחבבה על בעלה. מתי התחתנה הקלה הזאת שאתה מתיר לה ביום כיפור לרחוץ את פניה? התחתנה בתוך 30 יום, משמע שמותר להתחתן בתוך חודש אלול. חודש אלול זה 30 יום בתוך 30 יום ליום כיפורים. מכאן ראיה מפורשת שאין שום מניעה להתחתן בחודש אלול. נו, אז מאיפה הוציאו את זה הפוסקים שלא ראוי להתחתן בחודש אלול? אז מביא שם הגאון הרב שדה חמד מהרב שניאור זלמן פינסקר, אב בדין חרסן, שהרב הזה אמר, תראה, הם האשכנזים מתחילים לומר סליחות בשבוע קודם ראש השנה. שבת פרשת ניצבים בדרך כלל זה יוצא, אתם ניצבים כולכם היום, אתם ניצבים לדין, קמים, מתחילים לומר סליחות ממוצאי שבת של פרשת ניצבים. ואותו שבוע, כותב הרב, לא מסדרים חופה וקידושין. למה? כיוון שזה ימים של בחייה,
אנחנו בוכים על העוונות שלנו כל השנה כולה, איך עכשיו תשמח לך בחופה? אומר הרב זדכם, את זה כל זה למנהג האשכנזים, שהם אומרים, עושים את ה... הם מתחילים את הסליחות משבוע לפני ראש השנה, אבל לפי מנהגנו שאנחנו נוהגים כמו מרן הקדוש באורח חיים סימן תפקוף פא' שאומר שמשכימים לסליחות כבר מראש חודש של אלול, יוצא עם ככה לפי זה שאין ראוי לעשות את החופה בכל חודש של אלול. למה? כיוון שזה זמן של בחייה, של סליחות, זה לא זמן לעמוד ולרקוד ולשמוח בחופה. ואומר, אבל אני עיינתי בדבר, אומר הסדיכם במסקנת הדברים, והסתכל בספר הזיכרונות של העיר, ובדק, שם בספר הזיכרונות מובא הכל, מתי עשו חופה, מתי עשו קידושין, וראה שארבעה שנים כבר עשו בעיר הזאת כמה חופות בחודש אלול. אומר ממילא, התברר לי שמה שאומרים לא לעשות חופה בחודש אלול, המנהג הוא לא נכון, וזה שגגה בידם, וכן עשינו מעשה, הרב סדחמת לא חשש לזה. והיה עושה חופות וקידושין בחודש אלול. אומר, ולא רק זה, גם יש עניין. יש מי שאומר, יש עניין לעשות קידושין בחודש אלול. למה? נגיד עכשיו, סגרו וורט, רוסין, סגרו בחודש תמוז. תמוז, אב אלול, זה יש לך חודשיים, שלוש חודשים לאלול. אל תגיד, לא, אני עכשיו אדלג את חודש אלול, מתי תתחתן אז? אין לך אפשרות, תשרה, זה כולו חגים שמה. למרות שאפשר מעיקר הדין, אין בעיה להתחתן בחודש תשרה, אבל אין לך הרבה מרווח שמה. יש לך, ישר יוצא לך ראש השנה, עשרת ימי תשובה, שיש, אומרים גם כן, לא ראוי להתחתן, עוד מעט תדבר על זה. סוכות, גם, אין מערבין שמחה בשמחה, מה תמתין? עד אחרי סרוחג, או עד חודש חשוון, חודש חשוון גם יש מחלוקת. תתפוס לך את חודש אלול, חודש אלול זה חודש טוב להתחתן בו, למה? כותב הרמה מפנו בספרו עשרה מאמרות, מאמר חיקור דין חלק ג' פרק ד', שהרי אמרם נשא את יוכבת לאישה, וכשפרוע הרשע גזר על כל בן הילוד, היאור התשליחו, עמד אמרם וגירש את אשתו, אמר למה? עכשיו בשביל מה להתחתן? בשביל מה להביא ילדים לעולם? שיזרקו אותם ליאור? עד שבאה מרים, הבת של אמרם, אמרה לו, אבא, גזרתך קשה משל פרעה, שפרעה גזר רק על הזכרים, אתה גוזר גם על הזכרים, גם על הנקבות, פרעה גזר בעולם הזה, אתה גוזר לעולם הזה ולעולם הבא, עמד אמרם והחזיר את יוכבת. כיוון שגירש אמרם את יוכבת אשתו, עמדו כולם וגרשו את נשותיהם, חזר אמרם והחזיר את יוכבת, החזירו כולם את נשותיהם. וכותב הרמה מפנו, מתי זה היה? זה היה בחודש אלול שהוא עת דודים, שנאמר אני לדודי ודודי לי, והמזל של חודש אלול מזלו בתולה, שמורה לבעלה כישב על ימי על ומאה. אז מרו, והגמרה אומרת שכשהחזיר אמרם את יוכבת לאישה, הושיב אותה באפריון, והיו אהרון ומריה מרקדים לפניה, ומלאכי השרת היו אומרים, הם הבנים שמחה, עשה לה כמין חופה בחזרה, החזיר אותה. אז רואים שזה זמן טוב, זה מזל בתולה, זה סימן טוב, בתולה ניסית ליום הרביעי, החודש אלול, גם כן, מזלו בתולה, זה הזמן ראוי, ומסם נמילתה, לשאת אישה בחודש הזה בפרט, לפי מה שכתוב במדרש, מדרש פסיקתא רבתי, אומר, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בניסן, מעריך שם למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם דווקא בניסן, וכן כל חודש וחודש על המזל שלו. אתה רואה, יש לך חודש סיוון, מזל תאומים. למה מזל תאומים, חודש סיוון, מזל תאומים? הקדוש ברוך הוא עתיד לראות אדם באור וחושך. מזל תאומים זה אדם. אחר כך, אחרי מזל תאומים במזל סרטן. למה מזל סרטן? אומר, אם אדם הולך עכשיו ומתחבא בחורים, בסדקים, כמו הסרטן הזה שמתחבא מתחת נקיקי הסלעים, אז יש תקופות שהאדם הוא ככה למטה, אבל אל תדאג, יגיע הזמן שהוא יעלה. מה קורה אחר כך? מגיע חודש, אב, מזלו, אריה, מתגבר כאריה. אחרי חודש אב, מגיע אלול, מזל, בתולה שעתיד אדם, לשמוח בבטולה, מה אתה רואה אחר כך, חודש תשרה, מזל מוזניים, למה? האדם המעשים שלו שקולים במוזניים, יש לטוב, יש למוטב, מה קורה אם חס ושלום
שוקלים את העוונות ואת העבירות ואת המצוות הזכויות, ונמצא שחס ושלום יש יותר עוונות, אז חס ושלום הקרב עוקצים אותו ומורידים אותו לגיהנום. אז יבוא אדם מתייאש, מה הקדוש ברוך הוא ברא אחריו מזל קשת, לומר לך, מה תגיד, כיוון שירד לגיהנום אין לו תקנה? לא, מבקשים עליו רחמים, והקדוש ברוך הוא זורק אותו מהגיהנום כמו חץ מהקשת. מה תגיד? אז כיוון שירד עלה מהגיהנום, הפנים שלו משחירים, כבר לא חוזר לכמות שהיה לו. עשה תשובה, התפללו עליו, הכל חוזר להיות כמו גדי, קופץ ורוקד. אז הוא מונה את המזלות שמה, ומה כתוב? חודש אלול, מזל בתולה, שעתיד אדם לשמוח בבתולה. רואים שזה הסימן, אז סימן המילתא שזה הזמן שראוי להתחתן בו. וגם בספר דרכי תשובה מביא על, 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 על זקנו, הבני שכר, מרבי צבי אלימלך מדינו, שהוא היה, היה עושה ניסויים בחודש אלול. יש הרי מקפידים שלא לשאת אישה בסוף, אישה בסוף החודש, מתתווה בחודש ואילך. נדבר על זה אולי בהמשך. העלם אומרים זה חיסור הלבנה, זה לא מסמנה מילתא. אומר שהרב בני שכר בחודש אלול אמר תיסה כל החודש. למה? כל החודש מאיר, יש התעוררות, יוד ג' בחילן דרחמה, התעוררות של אהבה ורצון מהשם יתברך, כל החודש ראוי לישא אישה. ועוד יותר מזה, כותב בספר ויגד משה על הרב דברי חיים מצאנז עליו השלום. הרב דברי חיים מצאנז, כל חופה שהוא היה נוכח בה, הוא היה שרוי בפחד נורא, והיה מתיירא מלהקביע את הריסים של העיניים שלו מחמת השכינה הקדושה שנמצאת ושורה שם. יש אורות עליונים נוראים שבשעת החופה, אי אפשר לתאר את זה. תראו קצת מזה בתיקוני הזוהר, בתיקון מה שאומר שם, וכמה צריך להיות בהמה ובהירה בשעת החופה. צריך לכולם לעמוד על רגליהם מכבוד השכינה הקדושה. ולכן היה הרב שורה בפחד גדול, והיה אומר, אם הזדמן לי חופה ונישואים בחודש אלול, זה סימן טוב, זה הכנה טובה לימים הקדושים. וגם הרב מנסוויד, הוא כתב על זה על הקדושים, רבי אלימלך מליז'נסק, שהוא והחברים שלו היו הולכים, הם היו מזמינים אותם בנישואים בחודש אלול, היו הולכים, אומרים זה הכנה קדושה לימים הקדושים. לכן אין חשש, לעשות חופה לכתחילה חודש אלול, לא בדיעבד, לכתחילה לעשות חופה וקידושין בחודש אלול. כך העלה מורנו ורבנו בשו"ת יחווה דעת חלק א' וסימן מ"ח, שעד רבה זה מצווה גדולה וראויה להכריע את הזכות בשביל החתן והכלה שעכשיו מקיימים מצווה ראשונה בתורה פירה ורבייה, זה זכות גדולה לבוא איתה ליום הדין, והמחמיר בזה אינו אלא מן המטמיעים. אגיד לכם אבל את האמת, שהיה תקנה של חלק מראשי הישיבות שלא להתחתן בחודש אלול וגם לא בעשרת ימי תשובה. למה? כי הם אמרו שבזה רפיון בישיבה. אז הרב שח מובא בשנת תפשין למתת, הוא עשה תקנה לא להתחתן בחודש אלול. הוא אמר כי אחרי, הוא אמר אלול לזה לא היה אלול כמו כל אלול. כל אלול לומדים רציני בחשק, לומדים מוסר, מתעלים. עכשיו ראיתי איזה חוד, אלול שהיה השנה החולפת, אמר להם לא היה לימוד כמו שצריך, בחורים הולכים לחתונה, חוזרים מאוחר, קמים מאוחר, אין סדרים. אז שאלו אותו רבנו, אבל מה ביטול פריה ורבייה, איך אפשר ככה בהינף יד להגיד שלא להתחתן? אמר, לא אמרתי לא להתחתן. תתחתנו בחודש אלול, אבל שהבחורים בישיבה לא יגיעו לחתונה. אז סדר, אז אם יש ישיבה כזאת שמקפידים לא להתחתן, אז שלא יביא את הבחורים מהישיבה, יביא בחורים מישיבה אחרת, או אזכור חברת מסמכים שיבואו לשמח אותו. אבל לא, לא יעכב את הנישואים, בפרט עם עבר גיל 20, שכאן כל הפוסקים אומרים. הרבה דברים, הרבה הלכות, עוד מעט נראה. עשרת ימי תשובה למשל, או צבאות רבי יהודה החסיד, דברים שכתחילה צריך להקפיד בהם. דומים הפוסקים עם עבר גיל 20, כיוון שהגמרא אומרת קידושין דף כפתת, כיוון שעברה אדם 20 שנה ולא נשא אישה, הקדוש ברוך הוא אומר, טיפחנה עצמותיו, זה חמור מאוד. מותר לעבור על כל מיני תקנות, כל שכן הדבר הזה. עשרת ימי תשובה, עברנו חודש אלול, הגענו חודש תשרי. אז חודש אלול אין בעיה להתחתן. מה הדין עכשיו, אדם שלא הסתייע מילתא, או מסתדר לא בעשרת ימי תשובה. האם ראוי לשאת אישה אז? אז באמת לכאורה, אתה נמצא ממש בתוך ימי המשפט, גמרא בברכות דף י"ב אומרת, ויקבע השם צבאות במשפט ואל הקדוש נקדש בצדקה. מתי ויקבע השם במשפט? אלו 10 ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים. אז אם עכשיו הקדוש ברוך הוא
מלך במשפט יעמיד ארץ. איך אתה עכשיו הולך, מתחתן, שמח, שמחת חתן וקלה, ואי אפשר גם שלא להגיע על ידי קלות ראש. גמרא הרי אפילו אומרת, אפילו גדולה המוראים הגיעו למצב של קלות ראש, מחמת שמחה. היה שמחה של מצווה, אבל סוף סוף יצר הרע נכנס שם, קצת מביא אותם לידי עוללות. גמרא בברכות בדף למד, למד סוף עמוד ב', גמרא אומרת שמה שמור ברדה רבינה עשה חתונה לבן שלו, והיו החכמים שמחים יותר מדי. מה זה שמחים יותר מדי? עברו את הגבול של השמחה הראויה והרצויה, הגיעו לידי עוללות. ראה שהם הגיעו למצב כזה, לקח כוס של זכוכית לבנה ששווה 400 זוז, שבר לפניהם ונעצבו. אתה רואה שמתוך שמחה אפשר להגיע חס שלו גם לידי עוללות. עכשיו, כל השנה כולה, מה, אז לא תשמח חתן וקלה? פוך, מצווה, גמרא ברכות דף עמוד ב' אומרת, כל המשמח חתן וקלה זוכה לחמישה קולות, כל ששון, כל שמחה, כל חתן וכל קלה וכו'. מצווה גדולה לשמח חתן וקלה, אבל כיצד מרקדים לפני הקלה, סוגיה בכתובות, אבל עכשיו, זה כל השנה כולה, אנחנו לא חוששים שיגיעו לידי עוללות, זה המצווה עכשיו. אבל לסרט אמת תשובה, צריך להיות בהמה, ביראה, אולי לא מן הראוי להתחתן באותם ימים. באמת, יש ספר מתי אפרים בסימן תפרש ב' בסייפי, גם קיצור שולחן ערוך גנצפריד בסימן כופלה מצייף ד' הביא אותו, הם כותבים, לא נהגו להתחתן בעשרת ימי תשובה. גאון יעבד סידור שלו בית יעקב, גם כן כותב, לא נהגו להתחתן עשרת ימי תשובה. הגאון רבי שלמה קלוגר, אב בדין ברודי, היה חם שלמה קלוגר, היה גאון עולם. שלמה, גימטריה, 375, אומרים 375 חיבורים כתב. עד היום מוציאים מהספרים שלו. חוכמת שלמה על התורה, כל פרשה ספר שלם, אב קרס, חוץ מהשוט שלו, שנות חיים, היה אלף אחד שלמה, תובתם ודעת, גאון עולם. והוא כותב, יש לו גם כן גיליון על שולחן ערוך, חוכמת שלמה, שם החידושים גדולים, הוא כולו מלא חידושים, חלק מהחידושים שלו סכימים הפוסקים, חלק מהחידושים לא מסכימים, אבל הוא, המעלה שלו, הוא היה יצירתי. כל דבר היה יודע להגיד איזה חידוש, איזה סברה, ככה שלא חשבו עליה שאר הפוסקים. וגם בנידון שלנו, כותב הגאון רבי שלמה קלוגר בסימן תפרש ב', אתה יודע למה לא נהגו להתחתן בעשרת ימי תשובה? בוא אני אביא לך טעם מקורי. הרי הגמרא אומרת ביבמות דף סמך ג', כיוון שנשא אדם אישה, מוכלינו כל עוונותיו. זה גם ירושלמי בביקורים פרק ג' הלכה ג', כתוב, וילך עשיו, ויקח את מחלת בת ישמעאל על נשיו, לא לאישה. ושואל את הירושלמי, וכי מחלת שמה, ועלו בסימת שמה, אלא שמה חלו לו כל עוונותיו. עכשיו, כיוון שהחתן מוכנים לו על כל עוונותיו, עכשיו הוא נמצא פה בזמן שגם ככה הקדוש ברוך הוא עומד לו למחול על העוונות, לא מצד החתונה, אלא מצד יום הכיפורים. כיוון שהקדוש ברוך הוא עומד למחול לך על העוונות מצד יום הכיפורים, זה לא ראוי לעשות השתדלות מצמתך לפני יום כיפור על דבר שהסגולה שלו מכילת עוונות. ולכן איך תישא אישה? ומה הראי? אומר ירושלמי מפורש. ירושלמי במסכת יומא פרק ח' אומר, האומר, אחטא ואשוב, זה נעשה משנה מפורשת, אחטא ואשוב, אין יום הכיפורים מכפר. יש עוד דבר, אומר האומר, אשוב בתשובה ביום הכיפורים, אין יום הכיפורים מכפר. הוא לא מאמין בכוח של יום הכיפורים לכפר. אומר הירושלמי, אולי מוחל לו הקדוש ברוך הוא, אבל זה לא ראוי להגיד כזה דבר. זה כמו אדם שאומר למלך, אתה לא המלך. מה זה? אני אומר לך, אני פה מחפר לך. מה אתה אומר לא מחפר? אכן, התשובה שלו היא לא כל כך חזקה. הוא אומר, מכאן אתה רואה שיום כיפור זה בחינה של מלך. ואתה לא ראוי להרים יד במלך, כמו שהגמרא בסנהדרין ק"א אומרת על ירובעם בן נבט, כתוב שוירם יד במלך. מה זה וירם יד? אומרת הגמרא, מה הרים יד? איזה חרים יד? שחלץ תפילין בפני שלמה המלך. מה זה חלץ תפילין בפני שלמה? הוא אומר רבי שלמה קלוגר שהוא כאילו הראה לשלמה, עכשיו הגיע הזמן לחלוץ תפילין. הרי תחלוץ את התפילין. מה? יש פה שלמה המלך, הוא יגיד מתי הזמן לחלוץ תפילין. איך אתה עושה את זה לפניו? אומר אם ככה, לפי זה, גם אתה, מה אתה רוצה לזרז את המכילת העוונות שלך? שוויה, עוד רגע מגיע יום כיפור, אתה בתוך עשרת ימי תשובה, גם ככה הגיע לך מכילת עוונות. מה אתה מקדים את המכילת העוונות לפני? לכן זה לא ראוי, זה וירם יד במלך, כך כותב הגאון רבי שלמה קלוגר. אה? אז זה באמת הראיה, זאת, שוב, זה חידוש, זה יצירתיות, כמו שאמרנו, להגיד חידוש כזה ש...
למה לא לשאת בעשרת אמת תשובה? לא מצינו את הסברה הזאת בשאר פוסקים. הוא אומר מעצמו, סברה. זה נראה כאילו אתה מזרז את התשובה שלך, ואתה מרים יד במלך להראות, אני מקדים את מחילת העוונות לפניך. אבל שוב, נכון, רש"י במקום שם, בסנהדרין קופה לפעמוד ב' מפרש, מה זה וירא אמת במלך שחלץ תפילין בפניו? חלץ תפילין שגילה ראשו בפניו. זה לא כבוד שאתה מגלה את ראשך בפני המלך. או שנראה כמו פריקת עול. הרי קיימה לן גם לפני ספר תורה, אסור לחלוץ תפילין. יש אנשים שלא מודעים כל כך להלכה הזאת. שני וחמישי, ממהרים, ומגיע ספר תורה, והוא ממהר לעבודה, לעיסוקים שלו, הוא חולץ את התפילין בפני הספר תורה. אסור, למה? פעולה של חליצת תפילין זה כמו פעולה שאתה פורק עול מלכות שמיים. התפילין הם עול מלכות שמיים, כמו שרש"י מסביר בברכות למד עמוד ב', עדות שממשלת קוני עליי. לא ראוי לעשות את זה בפני הספר תורה, לחלוץ אותם שאתה כאילו פורק מעליך עול מלכות שמיים, אה? וצריך, אה? כמדו מלי בסימן כף זין באור החיים. אלא מה צריך? אז ישים הטלית מעליו, יסתיר את זה עם משהו, מהר מאוד, הוא יעמוד, יסתתר מאחורי איזה קיר, שלא יהיה בפני הספר תורה, הוא עוד בפני המלך, זה מראה של פריקת עול. ממילא הפירוש של רב שלמה קלוגר בגמרא, שחלץ תפילין בפניו, הכוונה שרצה להראות שעכשיו הגיע הזמן לחלוץ תפילין, ולפי זה לחדש הלכה, וירא אמת במלך, שאתה גם כן עושה פעולה של מחילת עוונות לפני, שהקדוש ברוך הוא מוחה לך על העוונות, זה לא ראוי, אפשר לדחות את זה. אז זה אחד. דבר, טעם שני כותב רב שלמה קלוגר, יש בגמרא בראש שנה דף ח', הגמרא אומרת, בכסה ליום חגנו, איזה חודש שהחודש מתכסה בו, זה חודש תשרי שהלבנה מכוסה. בפשט הכוונה שלא הגיע זמן מולד הלבנה, אין, לא, תדרך בראש שנה, תסתכל בשמיים, אין לבנה. אבל על פי הסוד של סודן של דברים בזוהר הקדוש תצווה קפד מבואר, מה זה הלבנה מתכסה? שהמקטרגים והמסתינים באים ומכסים את הלבנה, את השכינה הקדושה. עד יום הכיפורים שאנחנו פועלים פעולתנו על ידי השופר, על כל העניין הנסירה ולהביא הכל פנים בפנים, לפעמים שבאירוע מקובלים, אז יש מתגלה את הלבנה. אז פה יש לנו את הלבנה. כבר שבעה לחודש אתה יכול כבר לברך. אבל בפועל בעולמות העליונים מה שקורה שמה, יש כיסוי ללבנה עד מוצא יום כיפור. ולכן מוצא יום כיפור אומרים לך אכול בשמחה לחמך ושתה בלב טוב עיניך, כבר רצה אלוהים את מעשיך, עושים ברכת הלבנה. למה? כי אז התגלתה הלבנה העליונה. אז הוא אומר, ממילא יש פוסקים, הרי כתוב שלא נושאים אישה רק כשיש מילוי הלבנה. כשהלבנה הולכת ומתנחסרת ומתכסת, לא נושאים אישה באותו זמן. לכן, מטעם זה גם לא נושאים אישה בעשרת ימי תשובה, כי יש כיסוי ללבנה. אמנם לא כיסוי כאן בעולם שלנו, בלבנה שלנו, מה שאנחנו רואים, אלא כיסוי ללבנה הרוחני, אבל כיוון שסוף סוף יש כיסוי ללבנה, לא נושאים אישה באותו זמן. וגם זה אפשר לדחות. מה יש לדחות? דבר ראשון, להלכה, אנחנו לא חוששים. נדבר על זה בעזרת השם, בעריכות, שיעורים אחרים, אבל לא חוששים לעניין הזה של נישואים נשים אלא במילוי הלבנה, לא נהגנו להקפיד בזה. מרן כותב נהגו, מי שנהג נהג, מי שלא קפיד לא קפדה בעדה. יכול לשאת אישה גם כן במתתווה וחודש ואילך. ולכן, כיוון שכל העניין לך אין לך בו אלא חידושו, עכשיו לחדש שגם הלבנה העליונה היא מתכסת, מהבחינה של השכינה, גם על זה לא לשאת אישה, במערכת הייתי. ולכן, שוב, שתי הטעמים של רב שלמה קלוגר, למרות שהן מברקות יפות, סברות מחודשות, אבל אחר המחילה רבה, תלמיד עדיין לפני רבותיו הקרקע, אפשר להתווכח עם הראיות האלה, עליהם נגיד לא ייפול דבר. יש טעם שלישי. השדה חמד, הוא אומר טעם לפי הפשט, שכיוון שחופה וקידושין עושים שמחה, ולא ייבצר מקלות ראש וכמה איסורים, חטאת היחיד והציבור, ובמקום גילה ייכנס יין, נכון? אין בדרך כלל, יש בכל חתונה, מביאים יין וויסקי, משקאות משקרים ותזמורת, ומטבע הדברים כבר אין רעדה, מגיע קלות ראש, זה לא ראוי בזמן של עשרת ימי תשובה. אותו דבר כותב רבי חיים צבי ארנרייך, בהגאות שלו, קצה המטה, על ספר מטה אפרים, הוא מחדד את זה יותר על פי מה שכותב הפרי מגדים בסימן תפקופסה מחבל של אברהם סעיף קטן יד א', אומר למה שוברים כוס מתחת לחופה?
כיוון שהשטן מקטרג בשמחה יתרה באכילה ושתייה, רוצים לתת לו את החלק שלו. וגם יש לנו בהלכה בסימן דף צדיק ב', כשהגמרא אומרת הרי בקידושין דף פא', סקבה דשתה רגלה, ריעוע של השנה. מתי יש את הריעוע? זמן שמגיעים לידי רפיון, צריך שם חיזוק בדק בית, זה הרגל. רגל, ימים טובים, שלוש רגלים, התורה הקדושה מצווה אותנו, ושמחת בחגיך, אין שמחה אלא באכילה ושתייה, אין שמחה אלא בבשר ויין. אומרת הגמרא, אבל זה זמן שיכול אדם חס ושלום להגיע לידי עבירה. למה? כי יצר הרע, מקום שיש קדושה יתרה, גם יצר הרע מגיע. ואין זה מפרט שיש אכילה ושתייה ושמחה, אז בא יצר הרע ומתחיל לחגוג. ולכן נהגו חסידים ואנשי מעשה עושים תענית בהב, שני וחמישי ושני, סמכו את זה על המקרא. ויהי כי הקיפו ימי המשתה, ויאמר איוב, אולי חטאו בניי. כיוון שיש הרבה שמחה ויכולים לבוא לידי תערובת, כל מיני תקלות, לכן עושים תענית שני וחמישי ושני, אחרי פסח ואחרי סוכות. ואומר, אם כן לפי זה, גם בעשרת ימי תשובה, כיוון שנזהרים בחומרות יתרות, כמו שאומר בירושלמי מסכת שבת פרק ב', פסק בשולחן ערוך בסימן תפריט ג', שגם מי שכל השנה כולה לא נזהר בפלטר של נוכרי, עשרת ימי תשובה ייזהר. עושים כל מיני חומרות וכל מיני גדרים, לכן אומרים, כיוון שיש חשש של קטרוג שטן, למה? הוא במקום שיש שמחה הוא מגיע, רוצה חס ושלום לקחת את החלק שלו, חס ושלום, חשש שמץ עבירה, חס ושלום, הרבה יין עושה, הרבה צחוק עושה, כמו שאומרת גמרא בסוטות דף זין עמוד א', לכן אמרו עשרת ימי תשובה לא עושים. די תילן כל השנה כולה, גם צריך מאוד זהירות שעושים שמחה, עושים אירוע, שיהיה על תארת הקודש, תמיד להיזהר בזה. לא רק אני מדבר במקומות של החופשיים, אחינו הטועים, שלא עושים בלי מחיצות ותערובת ומכת דבר וערוב וכל מיני, גם ערוב רב על האימם, ושם ודאי צריך זהירות, וצריך גם לשמוע להדיר את רגליו מהמקומות האלה, אפילו אם זה קרוב משפחה, שאנשים אומרים לא, אבל הוא אח שלי, הוא, זה אחותי מתחתנת, מה אח שלך, אח שלך, אחות שלך, עכשיו מתחתנים, ולוקחים את השכינה הקדושה, לוקחים את השם יתברך, שורפים אותו לעיניך. מה, אתה תלך תראה במחזה הזה של שריפת השם יתברך? איך אתה יכול ללכת שם? עכשיו מעמד של, של, של חופה וקידושין, מעמד כזה נשגב, הולכים שם אנשים בפריצות, בשם מרחם, כמו על איזה חוף ים, כמו שם מרחם, פורסים, רומסים את השכינה הקדושה, ואחרי זה הולכים, עושים לך ריקודי תערובת, ושם עכשיו הקדוש ברוך הוא בא אומר, אני רוצה לבוא פה, זה עכשיו מעמד קדוש, בעל ואישה מתחתנים, מורידים את השכינה, מסלקים אותו, דוחים אותו בענף יד, דרומסים אותו, צוחקים עליו, אתה יכול ללכת שם, אני לא מדבר על עצם הרעיון, אני לא, זו עוד שאלה, אני לא מדבר על עצם הרעיון שבכלל אסור לאדם להיות שם, לראות ריקודי תערובת, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אבל אפילו יש כאלה אומרים, לא, אני תבוא אח שלי, אל תדאג, אתה יודע, כל האולם פה רבנות, יודע איזה רבנות, רבנות, הנזר הכשרות, אדרת התפארת, אני יודע, תפארת ההידור, ממציא לך, הוא אומר, יש פה גם משגיח, כן, אז הוא עכשיו צריך להשגיח על עצמו, זה המשגיח הזה, אם הוא משגיח בכזה מקום, אבל אומר לך, אבל אני אתן לך מנה מיוחדת, חותמת, פלנק, בדץ, ויקצה לך גם מקום, אתה מוקצה מחמת וכו', לא רוצה להמשיך את המילה, ישים לך מחיצה, תהיה שמה, נביא לך מנת קרב, כאילו עכשיו אתה בפעולה צבאית בעזה, תיכנס בתוך הטנק, בתוך האולם, ככה בתוך המחיצה, מתחת לזה, ושם שמה תהיה מושבו, שמה תהיה... אז מה? אז הוא אומר, ומה? אתה לא בא לכבד את אח שלך? הנה, אח שלך דאג לך. יא חביבי, אח שלי, אתה דואג לי? תעשה את כל האירוע לכבודי. אני לא עכשיו איזה מסתתר מתחת לאיזה מחיצות וכמו מתחת לאיזה בונקר, צריך להיות מחוץ למחנה מושבו, זה לא מצורע ולא זב שאתה שם אותי מתחת מאחורי מחיצה, מה זה הדברים האלה? אתה מכבד אותי, אתה צריך תדאג לי, תעשה אירוע לכבודי, אתה לא עושה אירוע לכבודי, אז אתה לא מכבד אותי, למה שאני אכבד אותך? זה סתם, זה מדבר מעבר לזה. מעבר לזה, חוץ מהעניין הזה של הנימוסים, שאומר, לא, אני אבוא, אבל מה בשביל לכבד? איך תבוא, איך אתה מסוגל לבוא בכלל?
איך אתה מסוגל להיות במקום כזה שעכשיו לוקחים אבא שלך, שורפים אותו לעיניים נגד עיניך? איך אפשר להיות במקום כזה? זה אני לא מדבר בכלל. טוב, זה שיעור בפני עצמו, צריך לדבר על זה. יש זיכרון אוסף שטיינהרט על כל החומרה של הריקודים, ריקודי תערובת וכולי, יש הרבה מה להעריך, מה להרחיב בכל הסוגיה. יש לפעמים נושאים רגישים בעניין הזה, שבאמת צריך לדעת איך לתמרן. יש פעמים שאתה לא יכול להימנע, ואם תימנע, אתה יכול, המשפחה יכולה להתפרק. צריך לדעת בדיוק איך לפעול בחוכמה, בשום שכל ותבונה. צריך להקדיש על זה את הדיבור. אבל אני מדבר אפילו באירועים, חתונות שנקראים חרדים. חרדים, לא דתיים. אני אומר, חרדים, חזקים, שחורים, חזקים. גם שם צריך, לפעמים, לשימת לב. לפעמים המחיצה לא כמו שצריך. ויש עוד דברים כאלה. גם צריך לשים לב שיהיה הכל על טהרת הקודש, שיהיה שמחה שלמה, שמחה שהשם יתברך, שמח בה. לכן, על כל פנים, כל השנה כולה, בסדר, אדם צריך לשמור. אבל שבעשרת ימי תשובה שזה מגיע, אומר, זה לא ראוי לעשות שם את החתונה. למה? כיוון שזה יכול להגיע, חס ושלום, לידי איזה מכשול שם. לכן, עשרת ימי תשובה שזה זמנים קדושים, שאנחנו רוצים להתקרב להשם יתברך, לא מתחתנים. ככה זה הקצה המתה וגם הרב שדה חמד. לפי זה אומר שמה יוצא? מה הדין? אלמן ואלמנה. אלמן ואלמנה, לכאורה, לא שייך הטעם הזה. למה? לא עושים שמחה כל כך גדולה. וגם לפי הטעם של המקובלים, אומר באלמן ואלמנה, מותר לה, כותב את דרכי תשובה בשם שוט מעשה אברהם, יכולים לשאת אישה גם בסוף החודש. עליהם אין קפדה. לכן, ממילא, לפי זה הוא מקל בדבר הזה. הוא אומר, כבר נהגו העולם, אבל שלא עושים חופה כלל בימים האלה. יש, הוא צייח יצחק, בי יצחק וייס, הרב מברבוי, סימן תף פחית, הוא מקשה קושה עצומה, לכאורה קושה עצומה. יש משנה בתחילת מסכת יומה. שבעת ימים קודם יום הכיפורים, מפרישין כהן גדול מפדיון שקעת הפרדרין, מתקינין לו כהן אחר תחתיו. רבי יהודה אומר, אף אישה אחרת מתקינין לו, שנאמר וכיפר בעדו ועד ביתו, ביתו זו אשתו. אז כהן גדול מתי היה מתחתן? ערב יום הכיפורים. הנה, אתה רואה, בעשרת ימי תשובה היה מתחתן הכהן הגדול. אז מאיך אתה בא לחדש לי פה איסור לא להתחתן בעשרת ימי תשובה? שוב, זה לא איסור. כמו שאמרנו, כל הטעמים אפשר לדחות. מעיקר הדין, אם אדם שואל אותנו, מותר להתחתן או אסור? אנחנו לא יכולים להגיד לו אסור. אבל אני אומר, לפי הסברות שהזכרנו שכתבו, לפי המתי אפרים, שאומר לא להתחתן בימים האלה, אומר איך כהן גדול להתחתן ביום הכיפורים? איך אתה אומר לא להתחתן בימים האלה? מה התשובה? התשובה פשוטה. מה? או, הדבר ראשון היה על תנאי. דבר שני, לפי כל הטעמים שהזכירו, מה, קלות ראש לא שייך, זה לא היה בכהן גדול יעשו בניסויים שלו קלות ראש, וגם לפי מה שאתה אומר, שמוכלים לו כל עוונותיו, וזה, כהן גדול נושא אישה על אשתו, לא בהכרח שגם פה יש מכילת עוונות. וממילא, ובפרט, פה שהוא חייב, התורה אמרה, יש טעם, חכמים ציוו אותו, זה גזרה עליו, הוא חייב להתחתן, חיפר בעדו ועד ביתו, זה ציווי מהתורה, ולכן מזה אין קושיה. אבל גם הפוסקים לא חששו לזה בכלל. ראינו בשו"ת לבושי מרדכי, מביא ראיה מהרמ"א, גם בסימן דף ק"נ, גם בסימן דף ק"ס"ב, תודן, מה הדין? חתן כשחל החופה שלו ביום התענית. איך חל ביום תענית? עכשיו, יכול להיות בתענית, כגון עשרה בטבת, או תחליט להתחתן, באיזה תענית עוד יש? תענית אסתר. 17 בתמוז זה כבר אי אפשר, שלושת השבועות. ליל 17 בתמוז, הרב עובדיה מקל. ביום עצמו לא. אז הוא דן שמה, מה עושים? לגבי העלייה לתורה, לגבי היין, מי ישתה, איך ישתה. עכשיו, בכלל התעניות, גם כן יוצא צום גדליה. הרמה לא הוציא את צום גדליה מהכלל. צום גדליה, באיזה ימים זה יוצא? ג' תשרי, עשרת ימי תשובה. אז הוא אומר, הנה, ראיה מפורש מהרמה, שאין שום מניעה, אפשר להתחתן גם בעשרת ימי תשובה. גם הגאון רבי דוד צבי הופמן, מרבני ברלין, הוא פשוט מלמד להועיל, חלק אבן העזר סימן א', מביא את דברי המתי אפרים, אומר, אני יגעתי ולא מצאתי שום מקור למנהג הזה. מי אמר שאסור להתחתן בעשרת ימי תשובה? איפה זה כתוב? אומר, ואני בעצמי, נישואין שלי מתי היו? וב תשרי שנת אפרש למד ג'. מורחמי הרב רבי יונה רוזנבוים היה הסתפק בזה ושאל את הרב של הדיין של העיר, אמר שהדבר הזה מותר, אומר, ועד רבה,
יש מצווה מעלה להתחתן בעשרת ימי תשובה, שהקיום מצוות פריה ורביה תוכל להכריע את הכף לכף זכות. אנחנו צריכים עכשיו זכויות. הגמרא אומרת, בינוניים תלויים ועומדים עד יום הכיפורים. אז עכשיו הוא נגיד עכשיו כל אדם צריך, הגמרא אומרת בברכות סמך א' עמוד ב', כגון ענן, בינוניים, כל אחד צריך לראות עצמו, חצי מצוות, חצי עבירות. יבוא עכשיו המצווה הזאת של פריה ורביה, זה מצווה רבה, והיא תכריע את הכף לכף זכות. אמנם השדה חמד רוח אחרת עמו, שדה חמד אומר, אחות לנו קטנה הייתה אלמנה, והלכה והייתה לאיש על ידי חופה וקידושין בראשית השנה בעשרת ימי שתובה בשנת תפרש למד חטא מינן שאנחנו מונים פה בקרסוף בזר וקריאה נאמנה, ולא עלה על דעתי שום חשש ופקפוק, עשה קידושין לאישה אלמנה. הוא אמר, לא ידעתי מנהג, עד שאומר, שמעתי שכל העיר לעזה עליי. ולמה לעזה? כי איזה זקן אחד התחיל שם להציס את כולם. אמר, איך? נער, ראיתי גם זקנתי. לא ראיתי שעושים חופה פה בקהילה שלנו, הקדושים האלה של עשרת ימי תשובה. עד שלא גומרים את כל התפילות של יום הכיפורים, לא עושים חופה וקידושין. אז דרך חמד היה נבוך. עכשיו כולם יוצאים עליו, והוא, מאין יבוא עזרי? הלך לספרייה, אומר, התחלתי לפתוח ספרים, פתחתי, לא מצאתי. אמרתי, בוא נראה בפנקס של העיר, שם מובא כל החופות והקידושין, מתי עושים? במקרה הקודם אמרנו בחודש אלול, בדק השדה חמד, ראה שעשו כמה חופות בחודש אלול. אמר, אולי גם בעשרת ימי תשובה אני אמצא, ואז אני נפנף להם בזה, אגיד להם, הנה, תראו, הרב שלפני גם עשה ככה. אומר, בדקתי, אין. עשרת ימי תשובה אין חופות. אז גם הרועים שם וגם הזקן הזה, הוא אומר, נער, ראיתי גם זקנתי. הרב אמר, בסופו של דבר נראה לי, אבל באלמן ואלמנה אפשר להקל. למה? מה הטעם שלא להתחתן בעשרת ימי תשובה? אמרנו, הטעם העיקרי זה שזה שמחה ועוללות, וזה לא זמן. הוא אומר, שמחה של אלמן ואלמנה אין בשמחה ועוללות כל כך. למה? הוא אומר, אין כל ססון ושמחה, אין כל עוני שיר ושבחה, הייתה להם להגון והנחה, על אובדן חברת נאורים אשר ישבו במנוחה, ומי ייתן והיה גדול הבית האחרון ומצא למנוחה ונשאו יגון והנחה. אדם עכשיו לוקח אישה שנייה, הגמרא אומרת, אין אדם מוצא נחת רוח אלא מאשתו הראשונה. לכן השמחה היא לא שמחה שלמה, וממילא הוא התיר באלמן ואלמנה. זה הפך מה שכותב הרב מלמד לועיל. מלמד לועיל אמר הפוך, מי שלא קיים פריה ורביה, הוא יתחתן גם בעשרת ימי תשובה, וגדולה זכות המצווה שתגן. אבל אלמן ואלמנה כבר קיימו פריה ורביה, אז ידחו את זה לעשרת ימי תשובה. שדה חמד אומר בדיוק להפך, מי שלא קיים פריה ורביה, כיוון שהוא חתן טרי, זה נישואין ראשונים, יש שם הוללות, שמחה, לא ראוי בעשרת ימי תשובה. אבל אלמן ואלמנה, שזה כל יגון והנחה, זה כן התחתנו עשרת ימי תשובה. ודרך אגב הוא מביא, אחרי זה אומר, ראיתי ספר אברהם אזכור. מי כתב אברהם אזכור? בי אברהם פלאג'י, מערכת כף עוד קוף חף ג' שהוא קטן בעניין מסוים על חתן שמוכרח לעשות חופה בעשרת ימי תשובה. אומר מהלשון שלו משמע שלא היו עושים בעשרת ימי תשובה לכתחילה נישואין, היה צד ההכרח, אז הוא מדייק מזה שבאמת לכתחילה לא ראוי. מה אנחנו פוסקים הלכה למעשה? הלכה למעשה, מרן רבנו עובדיה יוסף שו"ת חבידת חלקה א' סימן ממחת נשאל בשאלה הזאת, אמר שאלה שנוהגים להימנע מנישואין בימים האלה, אז מי שנוהג בזה נוהג, אנחנו לא נקפיד עליו, אבל אלה שכן רוצים לעשות נישואין בעשרת ימי תשובה, באים עכשיו לרושם הנישואין, באים לרבנות, מתי אתם רוצים? אמרו, יש לנו תאריך ו' ותשרי. עכשיו רושם הנישואין לא ידחה אותם, יגיד להם, לא, זה עשרת ימי תשובה. לא, עד רבה, בואו נרשום אתכם, אין שום בעיה. למה? זריזין מקדימין המצוות. כל זה כשלא הגיע החתן לגיל 20. אבל אם הגיע החתן לגיל 20, שהגמרא בקידושין כ"ט עמוד ב' אומרת, בן 20 ולא נשא אישה, הכל עמיו בהרהורי עבירה, והקדוש ברוך הוא אומר, טיפח עצמותה, והגמרא אומרת, מה דווקא כ"ט, הרהורי עבירה קשים מהעבירה, אז אין לדין צריך בשש. פשיטה, בואו כמה שיותר, יפה שעה אחת קודם שהתחתנו. ומה הראיה של הרב עובדיה? הוא מביא דוגמה לזה. יש שוט גנזה יוסף שוורץ, שכתב בשם הגאון רבי משה גרינוולד, בעל שו"ת ערוגת הבושם, מה הדין האדם עכשיו אלה שמקפידים על צוואות רבי יהודה החסיד. מתי דיברנו על צוואות רבי יהודה החסיד? דיברנו לפני כמה שיעורים, לפני מתחילה, על שם החתן כשם חמיב, שם הקלה כשם חמותה. יש כמה צוואות של רבי יהודה החסיד, או כל מיני תאריכים שרבי יהודה החסיד אומר לו להתחתן, כל מיני דברים שרבי יהודה החסיד הקפיד בהם. הוא אומר, כל הצוואות האלה,
אתה יכול להתחסד ולקיים אותם דווקא כשלא הגיע החתן לגיל 20. אבל אם הגיע לגיל 20, התחתן נגד הצוות של רבי יהודה החסיד. למה? שומר מצווה לא ידע דבר רע. ולכן גם החזון איש, כשבא אליו רבי פנחס שרייבר, היה גאון עולם, מת מיד עצום היה, הוא בא אצל החזון איש ושאל אותו אם יכול להתחתן בעשרת ימי תשובה, אמר לו, אפשר, מותר. אכן ההלכה מותר מצד הדין להתחתן, בפרט אם עבר גיל 20, רק מה, יש שאלה מעניינת של הרב זילברשטיין, מה הדין לאלה שמקפידים לא להתחתן מעשרת ימי תשובה? עכשיו, באה שאלה לפני שולחנו של הרב זילברשטיין, מה השאלה? הוא אומר, יש עכשיו שליח ציבור, יש שליח ציבור שהוא רווק. זהו, הציבור מצאו רק השליח ציבור הזה. עכשיו, השליח ציבור הרווק הזה מצא ברוך השם את בת זוגו. אבל הוא נמצא עכשיו בין אירוסין לחתונה. עכשיו, הוא אמור להיות שליח ציבור ביום כיפור. אחד מהמעלות של שליח ציבור כתוב בסימן תקפ"א ברמה, דקדקו אחרי שליח ציבור היותר הגון, וגם שראוי שיהיה נשוי. אז מצד אחד הוא אומר, הוא לא רוצה להתחתן לפני יום כיפור בתוך עשרת ימי תשובה. למה? כי הוא חושש למטה אפרים. מצד שני, הציבור אומרים, לא תתחתן, ככה יהיה לנו במקום שליח ציבור רווק, יהיה את המעלה של שליח ציבור נשוי. מה הדין? האם החומרה שהוא נוהג במקום מטה אפרים דוחה את הדין הזה של שליח ציבור נשוי, או עדיף שיהיה יעבור על החומרה של מטה אפרים? יתחתן בעשרת ימי תשובה, והעיקר של הציבור יהיה שליח ציבור נשוי. אומר הרב זילברשטיין, נראה יותר לפשוט, שעדיף שיתחתן. יעבור על החומרה של המטה אפרים. למה? כיוון שכשליח ציבור זה דוי מדי כהן גדול, שהיו מכינים לו אישה אחרת, שתהיה לו אישה לשמור אותו מהחטא, וגם כתוב בזוהר ויקרא דפי, שכל זמן שאדם לא נשא אישה, הוא לא שלם. עכשיו שמתחתן, אז הוא שלם, והשליח ציבור זה כמו כהן גדול, נדב האביהור, היו, לא נשאו נשים, זה היה אחד מהחטאים שלהם. לכן, הוא אומר, זה כמו גם כן, מה ראיה? בשביל ציבור, גמרא אומרת הרי יותר מזה, לצורך להשלים עניין, רבי אליעזר שחרר עבדו, בשביל להשלים עניין לעשרה. למרות שהמשחרר עבדו עובר בעשה, לעולם בהם תעבודו, עשה מדברי קבלה, אבל שחרר עבדו. איך שחרר עבדו? הגמרא אומרת, כל מה שהתירו לשחרר, זה מי שהוא חצי אוהב את חצי בן חורין, לצורך פריה וריביה, שהיא מצווה רבה. אומרת הגמרא, כן, כיוון שזה להשלים עניין, זה מצווה רבה. אז אתה רואה מכאן, בשביל להשלים עניין, בשביל שציבור, זה לזכות את הרבים שאין להם שליח ציבור הגון, זה גם כן מצווה רבה, ולכן עדיף להתחתן בעשרת ימי תשובה, ויעבור על חומרת המטה אפרים בשביל שיהיה לציבור, שליח ציבור נשוי. עכשיו, אז גמרנו, מה? יעשה, מסתם, כן, יום כיפור, זה יום כיפור, זה אין שם, הכל אומר כרגיל. עכשיו, מה הדין להתחתן או סמוך לכיפור? אני מדבר על תאריך, למשל, ממש סמוך לכיפור או אחרי כיפור, בין כיפור לסוכות. שמה אפשר להתחתן או לא? למה? הרי אם הוא עכשיו מתחתן בזמן הזה, שבע ברכות שלא יוצא מתי? בתור בסוכות. שמחת בחגיך ולא באשתך, חזק וברוך, מה הדין? אז יש לנו הלכה מפורשת, גמרא במועד קטן דף ח עמוד ב' אומרת, במועד עצמו לא נושאים נשים. אין נושאים נשים במועד, לא בתולות ולא אלמנות ולא מייבמין. כיוון ששמחה היא לא, שואלת הגמרא, שמחה היא לא, נו אז מה הבעיה? שלא שמחה, ריבוי שמחה. לא, ארבעה טעמים הגמרא אומרת למה לא נושאים נשים במועד. א', אין מערביל שמחה בשמחה. שמחת בחגיך ולא באשתך. ב', מניח שמחת הרגל ועוסק בשמחת אשתו. אז לא ראוי. דבר שלישי, מפני התורח. הוא צריך לתרוח הרבה במועד בשביל החתונה. אז נמצא מבטל שמחת הרגל. ועוד מפני ביטול פריה וריביה. אם תגיד מותר להתחתן במועד, אנשים יגידו, מתי אני מתחתן? הוא יגיד, יש עוד חצי שנה, יש לי את פסח. אני כבר שם יעשה על הדרך, סעודה על הדרך. זה לכן, ביטלו את העניין הזה. אבל כל זה מתי? כל זה לשאת אישה במועד עצמו.
גם נפסק שולחן אורך סימן דף קמ"ו. אבל בערב החג, לכול העלמא מותר לשאת נשים. ומה זה בערב החג? יש אומרים בערב החג אפילו באחרי, בשקיעה ממש, לפני השקיעה, ערב יום טוב, מותר לשאת אישה, ולעשות את סעודת הנישואין, מתי? בחג עצמו. ככה פוסק הרב עובדיה, מביא בחידושי הרדב"א, בכתובות ובמועד קטן, שמשמע מדבריו ככה בבית יוסף, בסימן תפקוף מבב, שאפשר אפילו ערב החג ממש, לא הקפידו רק על הנישואין, שמחת בחגיך ולא באשתך, עיקר שמחה בנישואין, אבל סעודה של הנישואין, זה לא הקפידו, וממילא, על זה מחלוקת גדולה, יש אומרים לא, כל מה שיתירו רק ערב יום טוב שחרית, יש אומרים גם זה לא, אלא מה, כמה ימים לפני הרגל, זה מה שיתירו, על כל פנים, אבל כמה ימים לפני החג, לכולם על מה מותר, למרות שיש אחד מסעודת השבע ברכות, כמה מהסעודות של השבע ברכות אפילו יהיו בתוך החג עצמו, אין בזה פדע בדבר. ומה ראיה? למרות שזה לא צריך להביא ראיה, זה גמרא מפורשת, ערב והרגל מותר לשאת אישה. אבל גמרא בסוכה דף כ"ה עמוד ב' אומרת, מה הדין החתן והשושבינים שלו? גמרא שם אומרת, פטורים מן הסוכה. לא יכולים לשמוח איתו בסוכה, גמרא מפלפלת בזה, למה? עיקר שמחה בחופה וכו'. אז לכן פטורים, פטורים מן הסוכה זה הלכה פסוקה בסימן תפרש מ' בשולחן ערוך באורח חיים. עכשיו, איך חל בכלל כל השמחה של החתן והכלה, איך חל בתוך סוכות? אם אתה אומר, אסור לאישה אישה ערב הרגל. פשוט, מותר, לפני הרגל מותר לשאת אישה, למרות שהשבע ברכות תהיה בתוך החג עצמו. אז לקחנו את תשרי, וראינו, יש לנו בתשרי את הסרט אמת תשובה, ששם יש מקום להחמיר לא לשאת אישה. יש לנו אחר כך, בעשרת אמת תשובה, את הזמן שהוא יפול השבע ברכות בתוך חג הסוכות, ואת הימים שבין יום הכיפורים לסוכות. כל הימים האלה מותר לשאת בהם אישה, למרות שסתם מצד ההתארגנות, זה קשה להתארגן בימים האלה. מה יש לך? כמה ימים שאתה צריך גם לבנות בהם סוכה, ארבעת מינים, כל העניינים, כל ההכנות לחג, ועוד לעשות שם גם כן. נישואין מאוד לא מאוד קשה מצד התארגנות, אבל לו יצויר שאדם מצא זה הזמן שלו, מצא אולם בזול באותם ימים, אומרים לו תשמע, לא עושים אירועים, בוא תן לך חצי מחיר, יכול לעשות, אין שום בעיה, מצד הדין יכול להתחתן בימים האלה. ולא רק זה, היה רבי פנחס מקוריץ עליו השלום, הוא המליץ דווקא בימים האלה להתחתן. אמר למה? כיוון שעל פי הסוד עכשיו בא העניין של בעולמות העליונים, בא שם הזה והנוקבה, איזה פנים בפנים, יש שם חיבור פנים בפנים, אז הוא אומר, גם הבחינה של בעל ואישה, זה זמן מאוד גדול של האיחוד שלהם, שיכול להיות שפע גדול. ולא רק זה, אומר שהיה אדם שכמה פעמים מתחתן והתגרש. כל אישה שמתחתן לא עובר כמה ימים, כבר ידעו, כל אנשים שמציעים לו, מציעים להם אותו, אומרים, לא, זה לא רוצות להתחתן איתו. למה? הוא מתחתן, כל אישה גיטה בצידה. כבר, לא רוצים להתחתן איתו. הבא אצל הרב, אמר לו, הרב, מה אני אעשה? ככה, הוא לא באשמתו. הוא מתחתן, אחרי זה נהיה מריבות, נהיה דברים. אמר לו, הרב, אתה תתחתן, מתי? בין יום הכיפורים לסוכות. שמע לרב, התחתן בין יום הכיפורים לסוכות, וברוך השם זה הזיווג, עלה יפה יפה, והביא בנים ובנות והכל. ככה גם מובא על הרב משינבה, שגם כן חיתן את הבן שלו בין כיפור לסוכות, וגם ראיתי מובא על הרב שח, שהניסויים שלו היה בזמן הזה שבין כיפור לסוכות, אז ממילא באופן שנמצאנו למדים אין חשש. מה נשאר לנו עכשיו? חודש תשרה, מי ישרו חג ואילך, נכון? שם ודאי שאין חשש כבר לשאת אישה, אין לנו לא ושמחת בחגיך ולא באשתך, אין שום טעמים, אז ממילא כל חודש סוכות, חוץ מהחג עצמו, חול המועד עצמו, כל יום שירצה להתחתן, זה אפשר מצד הדין. עשרת ימי תשובה, שוב, כמו שאמרנו, יש מחמירים, אבל גם זה מי שבא ורוצה לעשות, להתחתן בפרט, אם עבר גיל 20, שאין חשש כלל ועיקר לכתחילה, אפשר להתחתן בעשרת ימי תשובה. אחר כך אנחנו מגיעים, חודש חשבן, חודש חשבן שעבר עלינו לטובה, ומה, איך קוראים אותו? מרחשבן. חודש מרחשבן, מעניין מאוד ש... חלק מגדולי הפוסקים, חלקם מרבותינו הספרדים, כתבו שלא להתחתן בחודש חשבן. הלא הגאון רבי חיים פלאג'י. חלק בית סימן כ"ו כותב, אין עושים נשים בחודש מרחשוון.
גאון ביליהו חזן, רבה של אלכסנדריה, ישות תעלומות לב חלק ג' סימן ומזיין, כותב גם כן, לא נהגו, לא מתחתנים בחודש מרחשוון. שדה חמד, אתם במקומותינו, יש מדקדקים לא לעשות חופה בחודש מרחשוון. אומר, אם אני לא טועה בזיכרוני, ככה נהגו גם בירושלים וגם בקושטה. למה באמת נהגו לא לעשות חופה בחודש מרחשוון? מה הקפדה בזה? היום לא נהגים להקפיד בזה. או, בגלל מה? רפה מאוד. אז מביא שם הרב שדה חמד, מהרב אב בדין חרסן שהזכרנו קודם, הרב פינסקר, שכתב לו תשובה לרב שדה חמד, כיוון שהם מזכירים מרחשוון, לשון מרירות, אז לא מסתם נמילת לעשות אז נישואין. אבל הוא אומר, זה לא כל כך ראיה, למה? המרחשוון, או, על זה לשון טיפה, מתחיל אז רביעה ראשונה של הגשמים, רביעה, לשון גשמים, שהם יורדים, וכתוב בפסוק, הן גויים כמר מדלי. מה זה כמר? מה זה כמו הטיפה שמטפטפת מהנקף של הכלי? אז לשון טיפה, זה המרחשוון, לא לשון מרירות חס ושלום. הוא אומר, אבל תדע לך שבאמת הרב קמח סולת ביהודה בן עלי, בספר שלו הוא כן כתב את זה. הוא אומר, למה נקרא שמו מרחשוון? כיוון שבכל מרחשוון אין יום טוב אחד. חודש כסלו, יש לך, מה? חנוכה, בטבת גם כן, א' ב' של בטבת, יש עוד חנוכה, זאת חנוכת המזבח, שבט, יש לך טובי שבט, אדר, יש לך פורים, אבל פה אין שום יום טוב. לכן, כולו מר, לכן לא מסמנ... ועוד אומר הרב, בו בחודש חשוון נפטרה שרה. ולכן הרב קמח סולת, את כל דיני עונן ואבל, איפה הוא הכניס? שמה בחודש חשוון. הספר שלו הולך לפי חודשים. אמר, למה? כיוון שבו נפטרה שרה, בו נכניס את כל דיני עניינות והאבלות. אז לכן לא מסמנה מילתה, ולכן לא מתחתנים שם, אומר, אה? לא, לא חוששים. הרב עובדיה כותב מפורש, שמים שהביאו בשם רבנו הארי, זה לא מובא בכתבי הארי המקוריים, ולכן אין לחשוש. אה? זה, יש כמה ספרים שהביאו את זה בשם רבנו הארי, אבל זה לא בכתבי הארי המוסמכים, לא בשמונה שערים ולא בשום כתבי הארי מוסמכים, אפילו לא בפרי עץ חיים. זה האחרונים שכתבו ככה בשם רבנו הארי. למעשה, נשאל בזה הרב במעיין אומר, אומר לא צריך לחוש לזה, וגם הרב מוצפי בחופת ציון שלו כותב, שלא חוששים לימים האלה. אין לנו אלא מה שגילה רבנו הארי בספרים, או בשמונה שערים, או בספרים ש... מוסמך מרבנו הארי, אבל כל שער מה שמובא בשמו לא חוששים לזה. על כל פנים, גם בספר בני שכר כותב בשם רבי מנחם מלדן מרימינוב, הוא אומר שאיננו הראות שכל הגזרות שמתחדשות על שונאי ישראל בלשון סגי נאור, המיסים והארנונה וכל הדברים האלה, אומר, תמיד מתחילים במרחשוון. למה? כיוון שאז מרדו במלכות בית דוד והמליכו את ירובעם למלך, לכן הגזרות של המלכויות מתחילות אז. רואים, זה לא מסמנה מיטה. יש עוד מי שאמר למה? כי המבול התחיל בחודש חשוון. 17 לחודש שביעי, רובות השמיים נפתחו. מילא, זה סימן של מבול, לכן לא טוב. טוב, על כל פנים, אבל על כל הטענות האלה יש תשובה. יש עוד בצל החוכמה, שהוא כותב לדחות את כל הטענות. אומר, דבר ראשון, השמות של החודשים, כתוב בירושלמי, שאלה שבאו מבבל הביאו אותם איתם. וגם בארצות פרס כותב הרמב"ן בפירושו על התורה שהביאו את השמות האלה איתם, ולכן הם קוראים מרחשוון. מרחשוון בלשונם זה לשון מר? מי אמר שזה לשון מר? לשון מרחשוון שפבתי, הוא אומר, מה דרבה? עדיין השפתיים שלנו מרחשבות, מרחשות את התפילה, את התפילות שהתפללנו בימים הנוראים. אז אדרבה, סימן טוב. וגם מי אמר שזה לשון מר? הרי איך מרחשוון, שאתה כותב הכתובה, במסדר קידושין, כותב כתובה באחד לחודש מרחשוון. איך כותבים? שתי תיבות מרחשוון או מרחשוון תיבה אחת? להלכה כותבים תיבה אחת, גם בגד, גם בכתובה. אז זה לא מר, זה לא מר וחשוון, אלא זה תיבה אחת מרחשוון. ושוב, כמו שאמרנו, שבאיזה עניין מרחשוון סביבתי הוא. וגם אם נאמר מר, כותב הנחלת שיבה, מר זה לשון אדון, אמנם מור, אנחנו אומרים מור אדון, אבל המילה הזאת, הטבע הזאת, לשון של אדנות, זה ראש לכל החודשים. וגם, מה אתה אומר? שאין בו יום טוב, נכון? בכל חשוון אין יום טוב אחד. הוא אומר, רק חשוון אין בו יום טוב? בוא נראה, חודש תמוז, יש בו יום טוב? חודש אב, יש בו יום טוב? תגיד, תשעה באב, כתוב, קרא עליי מועד לשבור בחוריי, נגיד גם יש טו באב, לא יום טוב לישראל. אלול, גם כן אין בו יום טוב.
למה אז לא, לא מנעו מלהתחתן? אומר, ממילא זה לא טענה. עכשיו, מה תגיד? מת השרה בו. רק שרה, מת השרה מתי? בחודש אלול. מן דאמר, בראש השנה יהודי א', יש מן דאמר אומר, בניסן נולדו אבות העולם, ובניסן מתו. הקדוש ברוך הוא ממלא שנותיהם של צדיקים יום ליום וחודש לחודש. יש מן דאמר בתשרי. למה על זה אתה לא אומר לא להתחתן? אבות העולם הם פחות משרה? ועוד, מי אמר שבשרה, בחשבן נפטר השרה? הרי מתי נפטר השרה? כששמעה שיצחק, אבינו, נרקד על גבי המזבח. מתי היה עקדת יצחק? יש מי שאומר ראש השנה, יש מי שאומר יום כיפור. אז ממילא אין לך שום ראיה ששרה נפטרה בחשבן, ולכן הוא אומר, כל זה, כל הראיות של השדה חמד, מחילן כבוד תורתו, הם לא ראיות, אפשר להתחתן בחודש חשבן. למרות שיש מדרש שכותב ששרה נפטרה בחשבן, יש מדרש כזה, כן? איך? כן? חזק, מתי גם עמלק היא מטריעה, מר, כן. זה אולי מחד זכר עמלק, מתק את הדין בשורשו. אבל כן, יש מדרש שאומר ששרה אמנו נפטרה בחשבן. מדרש אסתר הבא, פרשה ז' סימן י' א'. תסתכלו, כתוב שמעלה במחשבן זכות שרה אמנו שבו מתה. אז זה לא כל כך קושיה, אבל עיקר הקושיה, גם אם נאמר ששרה מתה במחשבן, אבל מה עם החודשים שהאבות נפטרו, אבות העולם, אברהם יצחק ויעקב? רואים שלא חוששים לזה, ולכן מעיקר הדין אפשר להתחתן מרחשוון, בפרט אם עבר גיל 20, והוא מסתייע מהיהודה יעלה אסד, שכותב לגבי הנישואין במילוי הלבנה, שכל זה דווקא אם לא עבר גיל 20, אם עבר גיל 20, יפה שהאחות קודם התחתן אפילו במילוי הלבנה, כך מביא בספר שולחן העזר שהמנהג פשוט התחתן גם בחודש מרחשוון, כך כותב בספר פרדס אליעזר בשם ספר מצא טוב, שעד רבה חודש מרחשוון מסוגל לשמחת הנישואין, מר לשון מרות ועדנות, ולכן החודש הוא טוב. חודש כסלב שאנחנו נמצאים בו, לכול העלמה זה חודש מצוין להינשא בו. למה? ראינו בו ניסים ונפלאות, כיס, לב, יש פה גם כיס, ממון, גם לב, יש שמחה גדולה, כל האיברים תלויים בלב והלב תלוי בכיס, והחודש הזה זה סימן של ברכה. לכן לא רק זה, גם במילוי הלבנה, אלה שנהגו לא להתחתן במילוי הלבנה, כותב השדה חמד בספר שערי הלכה ומנהג, תראו גם בשוד וחי יעקב, נוהגים להתחתן בחודש כסלב גם במילוי הלבנה. למה? כיוון שנעשו בו ניסים ונפלאות לישראל, חג האורים, זה חג קדוש מאוד, בפרט שהביאו בשם השפת אמת, הרי היוונים גזרו על עם ישראל שהם הכל בתולה ניסית, תלך עם ההגמון תחילה, כתובות ג' עמוד ב'. אחרי שניצחו את היוונים, אנחנו רוצים למחות את הקליפה של היוונים, הנישואין בקדושה בתארה בחנוכה, זה מחיית הקליפה של יוון, וזמן ראוי ורצוי מאוד. שאר החודשים ותאריכים בחודשים, בעזרת השם, בשיעור או בשיעורים הבאים לפנינו, הקדוש ברוך הוא יגזור על כולנו חיים טובים ומאושרים, נחת שמחה, אושר ואושר, כל טוב כל הימים, וכן יהי רצון, ונאמר אמן. רבי יוחנן בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לצדקו ישראל, לפיכך ריבנו נותן עצות, שנאמר, מה חפץ למען צדקו, גדיל תורה ויאדיר. אמן. אמן, ישמר, רבה, מברך לעולם, אמן.